יכולים לראות וגם לשמוע, אני מניחה כאן את האווירה בפסטיבל דרום עולה. אנחנו נמצאים במסעדה שהיא למעשה ברגעים האלה מונפת אל על אחת האטרקציות כאן בפסטיבל דרום עולה. הטיילת מלאה ברבבות תושבי מדינת ישראל ותושבי אשקלון. שרים שיהיה טוב, שרים תן לו לראות, שרים תן לו לראות שאין על מה, שרים עוד שיר נחמה. עצובות עינייך חתומות כמו דקות הלילה, ומפעד הדמעות אפשר לראות הן שקט וליבך. שינוי, אמש היו פה קרוב ל50,000, זה מדהים, זו שמחה, הכל ססגוני, הכל נפלא, חושפים את העיר בפני תושבי מדינת ישראל. ועד עולם